רדיו קסם 106 FM מהמכון האקדמי טכנולוגי בחולון הרשת החינוכית של כל ישראל יום שקט חדשות שגרתיות מזג אוויר יפה לא מתחיל בוקר בלי כוס קפה קש לקפה עם חבר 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 ברקע מתנגן פלוס בפסנתר ניחוח קליה באוויר שותים קפה שותים קפה, שותים קפה, מה אני אגיד לכם, אני כבר שותה את אותו הקפה מהבוקר משמונה וחצי עד עכשיו, ועוד לא סיימתי אותו. אז בוקר טוב גבירותיי ורבותיי, בוקר טוב חברים וחברות, כאן חיים רוטר איתכם ובשבילכם. ברוכים המאזינים לשעה השלישית של תוכנית הבוקר שלי ברדיו קסם בכל חמישי, מ-9 בבוקר עד 12 בצהריים. על יחסים, תקשורת, תרבות ואומנות. האורחים שלי בשעה הזאת באולפן. דינה זייפר, ציירת, בוקר טוב. בוקר טוב וגם פסלת. גם פסלת, אבל תתקרבי למיקרופון כי... וגם פסלת. כן, אבל תגידי עוד פעם בוקר טוב. בוקר טוב. יופי שנשמע את קולך. וורדה ברגר, ציירת, ועוד משהו? וורדה ברגר. ברגר. ציירת ומשוררת. כן, אני יודעת, סימנתי לי בשתי כוכביות להגיד ברגר ולא כי זה תם... ובכל זאת יצא לי. אז בוקר טוב. אדוארד מטס, נכון? או מטס? בוקר טוב, מטס. מטס. אדוארד מטס, צייר, בוקר טוב. בוקר טוב לכולם. יופי. ולך, בעיקר. תודה. תהיה גם אורחת טלפונית בהמשך, אבל את שמה אזכיר ואציג כאשר תעלה על הקו. והצעיר שבחבורה, הכנר המכונן גל אקשטיין, בוקר טוב גל. בוקר טוב לכולם, אני שמח להיות פה. על הכיפק. אתה יודע מה? לפני שנתחיל ככה, משהו איזשהו צליל ככה קצרצר, איזה קטע קטן עם הכינור, בבקשה. ככה, מה שבא לך. יופי, נהדר, נהדר, זה ממש היה טעימה. ואנחנו נתחיל עם דינה. בסדר. דינה, אז שוב תתקרבי כדי שכי את ככה מדברת בצניעות, ככה בשקט, אז בכל זאת רוצים לשמוע אותך. אז דינה ציירת ופסלת ופסלת. נכון. קודם כל ספרי קצת על עצמך ואיך הגעת לנושא של הציור אז קצת רקע שלך בבקשה איפה התחיל, איך המשיך ואיך הגענו למה שהגענו בסדר ואיך הגענו להדליק את המשואה מקווה, אולי יום אחד אני נולדתי בתוניס, הגעתי לארץ עם המשפחה שלי בת שלוש. קצת יותר קרוב, כי את מדברת בשקט, בצנעה. בגיל שלוש וחצי הגעתי לארץ. ההורים שלי בחוץ לארץ היה להם, לבי היה הרבה אורות, הוא היה סוחר של אורות ונעליים. אורות בעין כמובן. נכון, ולכן באנו עם הרבה כסף, והוא חשב להקים פה מפעל, אבל לא הרשו לו, לא אישרו לו. שלחו אותנו למושב, אבל עדיין לא היה מושב. זאת אומרת, אנחנו ועוד משפחה אחת במרחק של קילומטר וחצי, מקום שנקרא חקל, היה נקרא חקל, ליד רמלה. שני חדרים זרוקים, כאילו לא... בלי חלונות, בלי מים, בלי חשמל, בלי כלום. זאת אומרת, עדיין לא היה מושב, זה היה כלום. היינו שם... מה שנקרא כלום עם כלום. כלום, כן. ומסביב גם כלום. לא, אבל זה היה מלא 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 טבע. אוקיי. מלא מלא חיות. שנתיים וחצי אכלנו את הכסף, כי אבא שלי לא היה מחובר לאדמה. הוא היה איש נסחר, הוא לא היה איש... עבודה. השכן כן עשה משהו. בכל אופן, אחרי אחותי הקטנה, הצעירה ממני, נולדה שם הפגה,
ולילה אחד, מכיוון שלא היו ממש חלונות, אבא שלי עשה עם עצים, הוא עשה חלון ודלת. אז זה לא היה סגור כמו שצריך. יום אחד היא בכתה בלילה, אז אמא שלי הדליקה את הששית, ובא לראות וראתה מעל המיטה שלה שני נחשים גדולים, שני צפיים, והדליקה את האור של הששית, אז הם ברחו, אבל היא אמרה, זהו, אני לא פה יותר. ואז עם קצת כסף שנשאר, קנינו, אבא שלי, אמא שלי לקחה זכות של דוד שלי שהיה שוטר, לקנות בית דו-משפחתי ברמלה, ועברנו. עלי, בשבילי, המקום ההוא היה חלקת אלוהים הקטנה. זה היה הטבע באדר טבעיותו. אני, אם אני אומנית אחרי זה, אם אני אומנית זה בגלל המקום הזה. אני ומה הטבע. שהשפיע עלייך בעצם. אני אהבתי את המקום הזה, ומאוד הצטערתי שעברנו לזה. מקום, כאילו, ציבליזציה, אני רציתי את המקום ההוא, עם כל הנחשים, ועם כל הקרבים שעוקצים תחותי פעם בשבוע, ועם כל להתרחץ, התרחצנו בבריכת השקיה של איזה פרדסים שהיו שם. זאת אומרת, לא היה שם שום ציבליזציה. ברגל לרמלה זה, זה 2 קילומטר ללכת ברגל, או 3, או יותר, אני לא יודעת, זה היה רחוק. בכל אופן, המקום הזה היה בשבילי המקום שהפך אותי לאומנית, לאהבת הטבע. לא אהבת הטבע להחזיק חתולים וכלבים בבית, אלא אהבה, התפעלות כאילו. התבוננות, התפעלות. התפעלות מהטבע. טוב, אבל אני, כשהייתי ילדה, כל הזמן שרבטתי, ציירתי את המורה, ציירתי את התלמידים, כולם היו דוגמנים מצוינים בשבילי. ציירתי את השולחן, את המחברות, הכל, עד שיום אחד לא היה מקום על השולחן, והמורה החליפה לי את השולחן. לא ידעתי למה השולחן איננו, לקחה את השולחן. בכל אופן, בצבא עברתי קורס סרטוט, ואני, בצבא אני, עם חיילים נוספים, עשינו תערוכה של, זאת אומרת, הצבא, כן. שלח אותי, לעשות תערוכה בבית ציוני אמריקה. השתתפתי בתערוכה של חיילים מצעירים, וגם שלחו אותנו לשבועיים לעין עוד שם. כי ידעו שאני מציירת, ראו אותי מציירת כל הזמן, אני ציירתי כל הזמן, פשוט כל הזמן. אני לא יכולתי להפסיק לצייר, זה היה משהו ש... זאת אומרת, כל דבר שהוא מעניין אותי, מה שאמרתי, הטבע ביופיו, רציתי לצייר. אז ציירתי כל הזמן. בעיקר טבע? לא, לא. גם אנשים זה טבע. זאת אומרת, כל מה שמיוחד, וגם בצבא פתאום ציורים נעלמו לי, פשוט אנשים לקחו לי. אחרי הצבא התחתנתי ברמלה, היו שני ההורים שלי ושל, גם של בעלי. הלכתי ללמוד במכון לאומנות, כי רציתי להשלים את זה, כי ציירתי אמנם כל הזמן, אבל רציתי להשלים את זה. ולימד שם רפי לוי שנה אחת, אז הוא בחר 5 תלמידים שימשיכו איתו, והוא בחר גם אותי. המשכתי איתו, למדתי איתו איזה 2, אז נולדו לי התאומים שלי, ולא יכולתי להמשיך. כבר הייתי שקועה בתוך הבית, טיפול בילדים, בית, משפחה. ברמלה לא אהבתי את הבית דירות, וחיפשתי בית עם גינה, ועברנו למזכרת בתיה. במזכרת בתיה נולדה גם הבת, זאת אומרת 2 בנים בבת, אז הבת השלישית. בתקופה הזאת היו לי 2 חברות ש... ציירתי איתן עם ניירות, עם בלוק לציור. פשוט היינו הולכות מציירות בטבע, נכנסות גם לחצרות של אנשים, כי במזכרת בתיה יש מקומות מעניינים מאוד. אבל ידעו שאני
עוסקת באומנות, זאת אומרת, אז גם עשיתי שם משהו, איזה תבלית על קיר. זאת אומרת, ידעו, הכירו אותי. לא, כשהילדים גדלו, לא מצא חן בעיניי לגור במזכרת בתיה, אני רציתי בית עם גינה, מקום אחר, בית קצת יותר גדול, כי זה היה מאוד קטן. לאן עברתם? הייתה הזדמנות לקנות ב-5,000 שקלים בית בבני ביתך, בניסנית. איפה? ניסנית. ואז לקחנו את זה, זאת אומרת, התלבטנו קצת, אבל בסוף לקחנו את זה, ואני נסעתי כל יום מ-6 בבוקר לקחת פועלים. אנחנו נתקדם קצת, כי אני בטוח שיש הרבה פרטים במהלך חייך. בסדר. רגע. כן. בנינו את הבית. עכשיו, מזכרת בניסנית, היה לי משעמם. בואי נשאיר רגע את זה, כי אנחנו רוצים להגיע לאומנות שלך גם כן. לפה מתחילה. אוקיי, אז אין לנו הרבה זמן. כן, כמה? בבקשה, תתקדמי. בכל אופן, היה לי משעמם, ועשיתי את החצר שלי גינה פיסולית, כי מסביב לניסנית היה שביל עם קוקר ואבנים של אבנים קשות, אבנים יפות מאוד, שפשוט עפתי את האבנים האלה, הייתי אוספת, ועשיתי משטחים פיסוליים. אוקיי, תאמרי לי, דינה, איזה סגנון היום את מציגה? איפה הצגת עד היום? האם השתתפת בתערוכות? השתתפתי בהמון תערוכות. זה הכל עולה לי כסף. השתתפתי בהרבה מאוד תערוכות. אני גם חברה באגודת האומנים באשקלון, בתל אביב. אנחנו נדבר על האומנות שלך ועל היצירות שלך ועל התערוכות. כי אין לנו זמן את כל קורות חייך ואת כל הקשיים שעברת וכו'. אז אם את רוצה באמת לדבר על העבודות, אנחנו נשמח. בסדר. אז בפינוי הגעתי לאשקלון. איפה הצגת ואיפה את מציגה היום ואיזה סגנון? ציירתי קיר של 13 מטר בכניסה של השכונה עם צבעי גרפיטי בגובה של 2.5. הכל היה תיאור של פינוי גוש קטיף. 13 ציורים של פינוי גוש קטיף, אבל גם במקביל, הנודו הנכדים שלי, ומאוד מאוד מאוד רציתי לצייר אותם, אבל הם זזים לי, ואז זה היה דבר חדש אצלי, שצילמתי אותם וציירתי. זה היה, יפה. זה היה תחום חדש. יפה. עכשיו התחלתי גם... סליחה. אי אפשר לתפוס את כל התוכנית, יש לנו עוד אורחים. סליחה, מצטער. פיסול. אוקיי, אבל במילה אחת, כי אנחנו... איפה את מציגה היום? מה את מציגה היום בשבט אחים? ציור אחד מהפינוי של גוש קטיף. אוקיי. אבל פיסול, אני לומדת... מילה על פיסול, ואנחנו נתקדם, כי הזמן לא ירשה לנו אחר כך. בשלוש השנים האחרונות אני לומדת, אני עובדת בפיסול, למדתי אצל זאב קרישר, ואני עושה פיסול, ויש לי עכשיו גם פסלים. יפה. עכשיו, אני, זאת אומרת, גם פיסול וגם ציבור. מאור, 100%. תודה רבה. בסדר. לפני שנעבור לוורדה, עוד קטע ככה נשמע עם כינור? כן. בבקשה. את המיקרופון תקרב נכון. קצת אליך. בבקשה. אפשר לומר משהו? בוודאי, אבל תשב. לא, כי... אבל לא ישמעו אם אתה לא תתקרב. תתקרב ותגיד, ואחר כך תתקרב למיקרופון. הופעתי ביום שישי בוויקס, מכון ויצמן, והיה שם קטע מאוד מיוחד ויפה. פורונה קבסה הוא נקרא. נהדר.
אנחנו עוד נשוחח בינינו. אני רק רוצה להגיד, כשאמרת שביום שישי הופעת באולם ויקס במכון ויצמן ברחובות, ושם בעצם ראיתי אותך במופע הזה של ערב על תהרת הטנגו הארגנטינאי. כן. וזה היה הרעיון להזמין אותך, כי אחר כך כשנדבר אני אספר על הייחודיות שלך ומה כבש אותי. קודם כל, הערב עצמו, כל התוכנית הייתה על טנגו ארגנטינאי, ואתה סיפרת גם את הסיפור, והיו שם רקדנים ונגנים, ואתה ניגנת יצירות בעצם ומוזיקה קלאסית כזאת של טנגו ארגנטינאי. נכון. ולמעשה אני שמעתי אדם שכאילו הוא גדל שם וכל חייו היה בתוך הטנגו. ואתה בכלל ישראלי, וזה הווירטואוזיות שלך, ולהשתלב ולגעת ביצירה או בנגינה, ולבטא את הרוח של הנושא, כאילו אתה, זה חלק מחייך. תודה רבה. אז זה מה שכבש אותי, ואנחנו עוד נדבר, ונגיד שוב שלום לוורדה ברגר. ברגר! זהו, עכשיו אני אזכור. אז תתקרבי בבקשה ורדה למיקרופון, תנמיכי אותו קצת שם עם היופי נהדר. ורדה ברגר, ציירת. ומשוררת. היא משוררת, בטח גם נשמע משהו. נפלט. בואי נתחיל מאיזה שיר, ככה תקריאי לנו, יצירה שלך. יש מוכן או שתכיני תוך כדי? בהחלט, יש מוכן. אוקיי, אז בואי נשמע. האלף השלישי, אין פרפר, גם אין פרפור, גולם, סוף. יפה, קצרים. קצרים, חלק. קצר ולעניין. כן. אז קצת על עצמך, ורדה. ורדה ברגר. ההשכלה הראשונה... עד שנסיים את התוכנית, אני כבר אשנן את ה... אוקיי, גם תזכור. ההשכלה הראשונית שלי היא במדעי הכימיה. אני בוגרת הטכניון, ואחר כך אוניברסיטת תל אביב, תואר שני, ועסקתי כמובן בזה והתפרנסתי, אבל במקביל תמיד, תמיד, תמיד ציירתי וגם כתבתי. בציורים ובשירים אני מבטאת את הרגשות שלי ואת השקפת עולמי. מתי בכלל הגעת, מתי התחיל כל הנושא של ציור וכתיבה? הציור התחיל עוד כשהייתי ילדה קטנה. איפה היית בילדותך? בילדותי גרתי בקריית אתא, והמשכתי בציור שציירתי כל החיים, ברגע שהתאפשר לי לפרוש מעבודתי בהוראה, בתיכון של אליאנס, הקדמתי קצת את הפרישה בגלל הסיבה הזאת שהדחף היה מדי חזק. הרעיונות שאני משתמשת בהם ומביעה אותם... רגע, זה עכשיו כבר מדברת על ההווה. אני רוצה לחזור עוד קצת, להכיר אותך קצת יותר, כן? כן, בבקשה. מתי, בעצם איזה סגנונות ציירת ועברת או לא עברת? התחלתי כמובן, כמו כולם, בציורי נוף. במיוחד נופים שאהבתי אותם. אתה יודע, כשאומרים כמו כולם, יש כאלה שמתחילים פוטרטים. כן, נכון. משנה. כן. לא, אני התחלתי מציורי נוף, התחלתי מסירות ביפו, התחלתי מנופים הרריים בצפת, בצבעי מים, אבל מהר מאוד שגלפתי את הרעיונות שלי, ועברתי לציור יותר שחלטני. אם אפשר לקרוא לו, מבלי לאבד... כלומר, אני רואה ומאמינה שכל החיים על פני כדור הארץ, כל החיים, וקשורים זה לזה. החיות, הצמחים, אנחנו, כולנו בנויים מאותם אבני יסוד, אם זה היסודות הכימיים, ומעבר לזה, הבסיסים הגנטיים של ה-DNA, כולנו בנויים בהם, והאדם שהוא בראש הפירמידה, לדעתי, חייב לדאוג למגוון הביולוגי
להמשך הדורות. אני רוצה לדבר קצת על הטכניקה שלי לפני שאני עוברת הלאה. אם אני אתעכב עוד רגע על השמירה של המגוון הביולוגי, אז אני רוצה לקרוא עוד משהו. הבמה שלך. כן, תודה. קודם כל, יש לי משפט אחד, או שיר קצר אחד, שיר הייקו, שאני משתמשת בו. תרבות מוקת סנברים, אטומה לקולות אדמה. הייתה מלחמה, למשל, על חולות סמר בנגב, ואז כתבתי, אחד משועליו של שמשון, ניצוד, חוצה חולות שהיו ואינם. אני משתמשת בטכניקה מעורבת, מציירת בעיקר על נייר, באקריליק, אבל בטכניקה של צבעי מים. מדוללים, אקריליק מדולל, אני נותנת לו לזרום במידה גדולה באופן חופשי על הנייר. והדמויות, הדימויים האלו של צבעים או של קיפודים או של חיות גדולות שפגשתי אותם באפריקה, נבראים מתוך הכאוס הזה. והזרמים של הצבע הם קולעים את החיה או את הדמות האחרת, כך שהיא נמצאת כמו בכלא. אולי גם אנחנו בכלא. על כדור הארץ הזה. אוקיי, okay, עניין של השקפה. עניין של השקפה. תאמרי לי, הנושא של השירה, של כתיבת השירים, שהם קצרים, אבל הם מאוד מדויקים ומביעים הרבה, האם זה בא תוך כדי עבודה או לחוד, שיש לך פתאום איזה שהם הבזקים של רעיונות? זה באמת בא בהבזקים של רעיונות, לפעמים אפילו באמצע הלילה. אני מוציאה את הפתק ורושמת לי שאני לא אשכח. הם לא קשורים ישירות לציור, אבל מביעים בדיוק את אותם רעיונות שאני משום מה חוששת, למרות שאומרים לי שהציורים מעבירים בצורה יוצאת מן הכלל את הרעיונות, אני בכל זאת רוצה לחזק אותם. ובתערוכות שלי, אני משלבת גם את הציורים. אם זה על פיסות שיש, למשל, שכתבתי את השירים הקצרים, ופיזרתי אותם על הרצפה של התערוכה, למשל. איפה הצגת עד היום? הצגתי בבתי האומנים בארץ, בתל אביב כמה פעמים, בירושלים. אני מציגה הרבה גם בחול. כמו? כמו למשל באיזמיר, בביאנלה של איזמיר, לפני שנתיים. הצגתי שם. רק למאזינים שלא יודעים איפה זה איזמיר, טורקיה איזמיר, כמובן. איזמיר, טורקיה, הוזמנתי לשם, יחד עם עוד 453 אומנים מכל העולם. הצגתי שם טריפטיך, שאני מיד אדבר עליו. זכיתי שם בפרס השני, יפה. מתוך 453 אומנים, יפה. על הציור. והצגתי לפני שנה בדיוק, חודש לפני, באפריל, בקיוטו. הייתה ביפן, שם תער ביפן, שוב, קיוטו בשביל יפן. בשביל המאזינים שלא כל כך בקיאים ב... כן, קיוטו יפן, תערוכת ארט קווייק קיוטו. 2015, הצגתי שם שישה ציורים צמודים על נושא שמאוד מאוד מעסיק אותי, והוא השלום, והתכבדתי שם גם להקריא את השירים באנגלית ועברית שאני כותבת בשתי השפות, גם הוצאתי ספר, וזכיתי שם בפרס לקידום השלום באמצעות אומנות. זה היה הפרס הכי יוקרתי שם. יפה. מה את מציגה היום בתערוכת שבט אחים? גם יחד. לפני זה אני חייבת. בבקשה. לפני זה אני חייבת. איך אומרים? If you must. כן. לפני מספר שנים הוזמנתי להגמון החולה. יחד עם עוד אומנים מרחבי העולם. והושפעתי עמוקות. מהציפורים? מהציפורים הנודדות. אחרי 10 ימים חזרתי הביתה, אבל הציפורים מקננות בראש.
מאז. ראיתי את הנדידה של הציפורים, הכל כך קשה. והתחלת לצייר את זה? ציירתי, וזה מה שהקנה לי גם את הפרסים, גם באזמיר וגם בקיוטו. וכתבתי, ציפורים נודדות, נודדות מקצה הכדור לקצהו ובחזרה. עונה אחר עונה. קילומטרים רבים, לא דלק, לא דגל, לא גבול. מלטפות את הכוכב, כנף ורוח. יפה. אגב, יש מי שמציגים באזמיר ויש שמציגים באזמיר. אז כן. אוקיי. אם אני אוסיף, כן. עוד לנושא של הציפורים, עוד שיר אחד, לו רק, לו רק, כנף ציפור הייתה לי, מצמרת עץ ירוק, הייתי צופה שלום. יפה, יפה. אז כן, הציור שאת מציגה הציור שאני מציגה בשבט אחים? בשבט אחים גם יחד, הוא קרנף, פרופיל חזק של קרנף, שהבאתי אותו... לא, אנחנו לא נוכל לראות אותו, כן. בסדר. שקראתי לו קרנף איש. אוקיי. יש עליו, טבוע עליו, מה שאני משתמשת הרבה בציורים, נעל קרוקס שלי אדומה, וקראתי לו קרנף איש, לכל אלו שיושבים בקורסאות, בצד, ורואים את כל העוולות שנעשות היום, ולא נוקטים שום אצבע. אוקיי. לא קמים מהקורסה. זה לא מענייננו. זה לא מענייננו. כן, זה... ואני מודה לך בשלב זה. בסדר. נשמע עוד קטע שאתה תבחר, גל, בבקשה. קיץ מתוך ארבעת העונות של ויוולדי. בבקשה. פשוט נהדר. יש לנו? אתה תיתן לי סימן, דותן? אני רוצה לעבור... זה הזמן לעבור לאורחת הטלפונית על הקו. אז כן, נגיד בוקר טוב למיכה. כן. אנחנו שומעים גם אותך וגם את התינוק. לא, זה בסדר, אני מצטרך לדבר אחר. אוקיי, אז בוקר טוב למיכל גור ציירת. בוקר טוב לכולם. כן, הנוכחים כאן באולפן, אם רוצים לשמוע, שימו אוזניות. אם לא, תאמינו לי שהיא בסדר גמור. אז משומעים אותה. כן, ושומעים אותך מצוין. כאן באולפן יש לנו את משתתפי, חלק כמובן ממשתתפי התערוכה שגם את משתתפת בה, שבט אחים. שבט אחים גם יחד. אגב, אני רוצה להגיד, שבט אחים גם יחד זה שבט בתת, כלומר שבטים, מהמילה שבטים, כן? ולא שבט של ישיבה. בכמה מילים על עצמך, מיכל? אז אני מיכל, בת 40, עוסקת בצילום כרוב לארבע שנים. התחלתי קצת מאוחר. כשאת אומרת צילום, זה צילום אמנותי או צילום לפרנסתך? בינתיים זה צילום אמנותי, מקווה מאוד שזה יהיה לפרנסתי. לאט לאט. ובמה את עוסקת בכלל? אני מטפלת בתינוק. מטפלת בילדים באופן כללי. איפה את גרה? בתל אביב. אוקיי.
וספרי קצת על עצמך, על מהלך חייך, ואיך בכלל הגעת לנושא של צילום, מתי, זאת אומרת, מתי זה התחיל, זה אמרת לפני 4 שנים, אבל איך הגיע לנושא, ואיפה הצגת, וכן הלאה. בואי נתחיל, איפה גדלת? כך, נולדתי בארץ. אוקיי, אין דבר. גדלתי אבל באיטליה כמה שנים טובות, כילדה, אני לא זוכרת הרבה. כן, איך באיטליה? זאת אומרת, מה הביא אותך לאיטליה? שליחות של ההורים. אוקיי, דיפלומטית? כן. אוקיי. אפשר להגיד. אוקיי. זה הסגנון. ובגיל 4.5, מגיל שנה עד גיל 4.5 גדלתי שם, בגן פרופוסופי. תרבות ספקתי מההורים, כנראה גם מאיטליה, קצת. וכשהייתי ביסודי, כבר התחלתי לאהוב את התחום של צילום, אבל במשפחה לא כל כך אוהבים שמצלמים, אז זנחתי את זה. ותמיד זה בער בי. והגעתי, התגלגלתי לזה מאוחר קצת. אבל זה אף פעם לא מאוחר. מה עברת עד שהגעת? כלומר, מבחינת עיסוקים, מבחינת לימודים? אחרי הצבא למדתי טיפול בילדים, למדתי גם כן תחום של רפואה משלימה, רפלקסולוגיה, עיסוי, עיסוי תינוקות. ועסקת בזה גם? עסקתי בזה תקופה מסוימת, אבל המשכתי עם הילדים, שזה גם תחום שאני מאוד מאוד אוהבת. ואיך זה הגיע, האם זה מידות, האהבה לילדים והעיסוק שלך, זה גם מתבטא בצילומים שלך? גם. לא בתערוכות, אבל אני גם מאוד אוהבת לצלם ילדים, ולפעמים גם לפרנסה גני ילדים. מתי התחיל הצורך הזה של לקחת המצלמה ולצלם קצת ככה אינטנסיבית יותר, ואולי להפוך את זה איכשהו לעיסוק? כשטיפלתי באחד מהשלבים ככה בתאומים, לקחתי איתי מצלמה, פוקט קטנה ופשוטה שתהיה איתי, והתחלתי לצלם אותם, אם זה מהסולארי או מהמצלמת פוקט, ופגשתי שם בגינה איזה סבתא נחמדה, שמסתבר שאני הנכדים שכנים שלי, והתחילה להסביר לי על צילום, היא גם צלמת ו... היא הסבירה לי על צילום, והיא פשוט הדליקה את התשוקה שלי לצילום. ושנה, שנתיים אחרי זה כבר התחלתי להתעניין על קורסים. למדתי קצת בצילום בעם, שאני עדיין קצת לומדת. למדתי אצל, לפני שנה בערך אצל זית פורן, קורס ראשון, מחזור ראשון, שהוא הצלם האהוב עליי. ואני עדיין מתגלגלת עם זה. עשיתי את הארוחות אצל רחל זיו, האוצרת הנפלאה של התערוכה הזו. לגמרי, אני כן, מאוד מעריך אותה ומחבב אותה, ואנחנו גם נפגשים הרבה בתערוכות. אז זו תערוכה שלישית שלי אצלה. הרחתי אותה גם לפני שבועיים, אני חושב, באולפן כאן. ואוקיי, מה את מציגה היום בתערוכה הזאת של שבט אחים? בתערוכה הזו אני מציגה בחורה בשם מאי מולר, שהיא מעצבת אופנה, תופרת ועוד מרבת כובעים, שהיא אוחזת בתמונה של חלל, שהוא אח של חברה טובה שלה, שהיא לא זכתה להכיר אותו, שמאי לא זכרה להכיר אותו, אבל שכול זה שכול וכאב זה כאב, וזה מאוד משמעותי עבור החברה שלה, עבור המשפחה, עבור כולנו. מה התוכניות שלך לעתיד? מה תעשי כשתהיי גדולה? צילום, הרבה צילום. יפה. כמה שיותר. ננסות להתברג ולהתפתח. כן, זה הרי אינסופי הדבר הזה. אינסופי. יפה. אוקיי, אז תודה מיכל, אלא אם כן יש לך עוד מיכל גור להוסיף עוד משהו שאתה רוצה ככה, כי פה ליושבים באולפן אנחנו נותנים אחר כך אפשרות לסבב של סיכום, אז לא נעלה אותך שוב לקו, את רוצה עוד להגיד איזה מילה? רציתי להגיד תודה רבה קודם כל לרחל זיו. בוודאי. לאומנים, ולך. תודה. ולאופציה שניתנה לנו לבמה הזו. ותודה שהשתתפת. תודה רבה. אנחנו כמובן, אני הייתי בפתיחה של התערוכה,
ובשמונה כן, היית אותי? כן, כן. ובשמונה לחודש יש שיח אומנים שם, אז אנחנו כנראה נתראה שוב. כן. במתי? בא? בשעה 5, אם אני לא זוהה. נכון, כן. אוקיי, תודה מיכל. תודה רבה. גל, עוד קטע ככה בין אומן לאומן, ואחר כך אתה תהיה אחרון חביב בסבב הזה שאיתך אני אדבר, בסדר? בוא נשמע עוד קטע. מילון גדה מסמורס, גם אגב, כן... אגב, אני יכול לשמוע אותך יום שלם ולא ישעמם לי. אני יכול לעשות זאת, אם תרצה. אני בטוח, בבקשה. מילון גדה מסמורס, גם כן מתוך ההופעה, זה קטע שהרקדנים רקדו, כל הרקדנים היו על הבמה. כן, אגב, טנגו הארגנטינאי הוא מורכב מכמה סגנונות, ומילון גדה זה אחד הסגנונות. נכון, שמנגן בו הבונדוניון. כן, נכון, בבקשה. מילונגה דה מסמורס. מחיאות כפיים. תודה רבה, תודה. אדי מטס, אדואר. בוקר טוב. בוקר טוב. ככה יושב בסבלנות, ומחכה, ושומע, ו... כי תמיד הסוכריות בפינאלי. נכון, נכון. בגלל זה אני... בלי באמת לפגוע בזכויות של אף אחד, משאיר את הצימוק לסוף. לא, זה היה בצחוק כמובן. הוא גם הצעיר שבחבורה, אז ניתן כבוד גם, אתם יודעים שאומרים age before beauty וכו'. אוקיי, אדוארד מטס, אדי, מאיפה המקור, השם? המקור של השם אני לא יודע, המקור לא, המקור שלי, המקור שלי הוא מרומניה. אוקיי. נולדתי ביאש, שזה עיר גדולה בצפון מזרח רומניה, ושם גדלתי ושם למדתי והמשכתי את הלימודים לאדריכלות בבוקרשט. וב-85 הגעתי עם אשתי ושני ובן אחד, וזכינו לעוד צבא בשנת 96. אז עכשיו התוכניות... במה עסקת? לא הספקתי להסיק, כי למדתי ומיד אחרי זה עשינו עלייה, וטוב עשינו שעשינו עלייה. לא ידעתי כלום על מדינת ישראל, למדתי לאהוב אותה פה, במילואים. לאן הגעתם? כלומר, איפה התיישבת? כן, הגענו בהתחלה בקרמיאל, באיזה 7:30 בערב, משדה התעופה ישירות. ושם למדנו את השפה, וכבר מצאתי עבודה כאדריכל, כבר מצאתי עבודה באיזה משרד פרטי, והתחלתי לעשות, לנסוע לחיפה, אחרי 3 חודשים מצאתי עבודה באדריכלות. כמובן שאין שום קשר, בעצם כן, אדריכלים יש להם קשר עם אומנות. שכחתי להגיד שציור התחלתי כמו כל ילד, בסביבות הגיל 5, בלצייר משחק קלפים, והתחלתי לצייר עוד מאז דיוקנים, מה שעושה גם היום, אבל אני מקווה שזה ברמה אחרת ממה שעשיתי אז. אני יכול להעיד, כי ראיתי את העבודות שלך. אגב, אני אומר עכשיו למאזינים, שהרי זה רדיו, ואנחנו לא יכולים לראות את היצירות, ולכן אני מזמין אתכם, מאזינים יקרים, אחר כך להיכנס ליוטיוב או לפייסבוק שלי, חיים רוטר, ולשמוע שוב את השידור הזה בשידור חוזר, כי ביוטיוב אנחנו גם נשמע את מה שנאמר כאן, וגם נראה ונצפה בעבודות המתחלפות של האומנים, כך שנכיר את האומן ואת העבודה שלו, את האומנות שלו. אז, וגם נראה עוד תמונות של גל, נכון? אשמח.
אז כן. במקביל לתיכון עשיתי, למדתי בבית ספר לאומנויות, שזה היה בערב, קורסים בערב, באותה עיר, בעיר שלי, ברומניה. כן. ובמקביל לתיכון. ושם למדתי גם פיסול וגם ציור. בבית, בזמן הפנוי שלי, כן התעסקתי גם בציור, אבל גם בפיסול, אבל פיסול יותר כאילו מתאים לכל אחד, שכל אחד יכול למצוא למשל שורשים. אז עשיתי עיבוד שורשים, וזה יצא לי. יפה. יצא לי, והצגתי גם עיבוד שורשים, אבל בעיקר, בעיקר הצגתי צילום וקריקטורה. בזה יותר מוכר, בצילום וקריקטורה. אני מצלם דברים שלא כל כך רואים אותם, זאת אומרת, לא שמים לב, זה פרטים. אני מצלם, מצלם מקרוב, כמו מה? הצבעים שמתחת לקליפה של האוקליפטוס. ויש שם משחקי צבעים, לא יכולים, לא יכולים לדמיין מה יש מתחת, והייתה לי תערוכה שלמה עם כתמי צבע מהאוקליפטוסים, ועשיתי גם תערוכות של גרפיקה, זה ציפורן ו... וטוש שחור, לפעמים קצת צבע, הרבה זמן לא אהבתי צבע, התחלתי לאהוב צבע עכשיו שהדמויות, הקריקטורות שלי, הפורטרטים שלי בקריקטורה, התחלתי לצייר אותם בצבעי מים. וככה התקרבתי קצת לצבע, לא יודע, פחדתי מצבעים. יכול להיות שבגלל המקצוע שלי, אדריכל, וכניסה לפרטים ודיוק, גרפיקה היא מאוד מתאימה לי. ודומיננטית יותר. לא, היום הייתי אומר שדומיננט אצלי, דומיננט אצלי זה קריקטורה. יפה. שהתחלתי לצייר כסטודנט בבוקרשט, ושם התחלתי לצייר, קודם לא היה לי אומץ להתחיל לצייר קריקטורה, אבל אשתי דאז, שהיום קוראים לה גרושתי, שמאוד מעריך אותה בהמשך. היא נתנה לי פוש להתחיל ולצייר קריקטורות, והיום אני בחבר השופטים בתחרות של חיפה, התחרות השנתית של הקריקטורות בחיפה, וגם הצגתי וגם יש לי כמה פרסים. איפה, באיזה תערוכות הצגת, ככה? הצגתי, בסלן, כן, עם איגוד הקריקטוריסטים הישראלי, הצגתי בכמה מדינות, ביפן, בהונגריה, באירופה, בפורטוגל, תחת שרביטו של דן פתיר, שהוא נסע תמיד עם, עם התערוכות של האיגוד, ותערוכות צילום וקריקטורה, יש לי כל הזמן, גם פה בארץ וגם ברומניה. יפה. כן, יצא לי אגב ביום שני להיות אורח של אנדריאה פסטרנק, השגרירה, שגרירת רומניה בביתה, מפגש עם שר החינוך הרומני ועם דיפלומטים שלנו, שלהם, סגל אקדמי שלנו, שלהם, כך שזה היה מפגש מאוד אינטימי ונחמד. כן, בעוד שבוע תהיה תערוכה במרכז תרבות רומניה ישראל. יפה. תערוכה שלי ושל אנדי צ'אושו, שהוא גם בתערוכה של שבט אחים. אז אתה תיידע אותי ו... כן, בתשיעי ליוני, וקריקטוריסטים והומוריסטים מרומניה. אוקיי. מה אתה מציג בשבט אחים? קריקטורות. שישה או שבעה קריקטורות. בדרך כלל עשיתי פוליטיקה בקריקטורות, קריקטורה פוליטית. אוקיי. כי יש לנו, ברוך השם, יש לנו נושאים בפוליטיקה. לא חסר. תמיד יהיו. איך אומרים באנגלית? Never a dull moment. אף פעם לא רגע משם. נכון. גל! שלום, שלום. כן, הצעיר שבחבורה, ינוקה. אגב, כשאני אומר הצעיר, באמת מה גילך היום? אתה עוד יכול להגיד. אני, אז אני אגלה שאני בן 25. לפני שבועיים. אם אני פה, אתה יודע, אם אני פה אשאל...
כל אחד מאיתנו כאן, הנוכחים מלבדך, כן. מתי היית בן 25, אנחנו נשמע, הוא! עבר כל כך הרבה זמן. כן, אז, הבנתי. אז תתקרב למיקרופון. בסדר, גיל לך, לא אומר שום דבר. תתקרב עם הכיסא שיהיה לך יותר נוח. כן. ספר קצת, אתה יודע, בהשוואה לאורחים שלנו כאן, אז מהלך החיים שלך הוא יותר קצר, אבל ספר לנו באמת איפה כן. גדלת, איך הגעת למוזיקה, ממתי הייתה במוזיקה, ומה אתה עושה היום, ולאן פניך כמובן. כן, אז קודם כל אני מרגיש שבאמת, אני בן 25, אבל אני עשיתי המון בתחום של המוזיקה. התחלתי, ההורים שלי מוזיקאים. אמא שלי היא תרפיסטית במוזיקה, והיא גם כן מוזיקאית נפלאה, ואבא שלי הוא מלחין, וזאת אומרת שהמוזיקה נוצרה. באיזה תחום מלחין? הוא כותב שירים, הוא למד באקדמיה גם כן, ויש לו כל מיני יצירות מיוחדות, אני ממליץ לשמוע. הוא גם הופיע? הוא גם הופיע, כן, הופיע עם היצירות שלו. כן. יפה, יפה. זאת אומרת שבעצם אתה ממשיך את, את הקו מהבית. נכון. מה שינקת, מה שינקת. נכון, נכון. אוקיי, ומתי התחלת ללמוד מוזיקה? אני התחלתי ללמוד מוזיקה בעצם בגיל 10.5. כינור? כינור. אני, זה קרה ככה שראיתי מישהו שניגן מוזיקה אירית ברחוב, ואני כל כך נדלקתי על זה שאמרתי לי, אם אני רוצה שבוע הבא, הייתי ככה בחוג אקרובטיקה באותו זמן. דווקא. אז כן, אז הם אמרו לי, חוג אחד תעשה. אז בסוף לקחתי את המוזיקה, ובאמת תודה לאלוהים, כי זאת מתנה עבורי. מה ש... כן. ואיפה למדת ככה במסלול של לימודים? למדתי, בהתחלה למדתי אצלו, אצל המורה הזה, כשנה, ואחר כך עברתי לקונסרבטוריון בקריית טבעון. למדתי שם 3 שנים, ותוך 3 שנים זכיתי בתחרות מאסטרו, מטעם אומנות לעם, וישב פה גיל שוחט, לא בשידור הקודם, אז הוא ניצח, ניגנתי תחת שרביטו עם הקאמרית הישראלית בגיל 14. הזכרת לו את זה? אני הזכרתי לו, בטח, ושמחתי לפגוש אותו. ועשית שירות צבאי? אני עשיתי שירות עם מוזיקה בירושלים. ניגעתי בשירות לאומי, בבתי אבות, רציתי למצות את הנושא של הנגינה כמה שיותר, וניגנתי לאנשים מבוגרים, אנשים חולים, ככה מדי יום. מתי התחלת להופיע ככה בצורה מעשית על במות? מאז שנכנסתי לקונסרבטוריון בגיל 11, כבר זיהו אותי ככישרון, ואז לקחו אותי להופעות שמה, ולאט לאט עברתי גם למורים טובים, כגון חגי שחם ברחובות, כנר מאוד מפורסם, והופעתי דרכו בכל מיני מקומות. בגיל 15 הופעתי ברומא, קיבלתי משם תרומה מול ראש העיר, הופעתי בקהילה היהודית. ברומא, והשתתפתי במרכז למוזיקה, צעירים במרכז גם כן, והייתי בתוכנית מצטיינים על שם דיוויד גולדמן, מטעם המרכז למוזיקה בירושלים, משכנות שעננים. ו? ושם... דברים, ספר קצת על דברים מעניינים שעברת, ואני רוצה תכף להגיע לתוכנית הזאת שאני ראיתי אותך. כן. עוד איזה משהו שאתה... אני יכול לספר שהיה פרויקט מאוד מיוחד עם גרמנים וישראלים, שהתוכנית הזאת לקחה אותנו לגרמניה, הופענו שם, אני הופעתי ככנה ראשון בשמיניה של מנדלסון, באולם ענק, בקונצרט האוס בברלין, זו הייתה חוויה מאוד טובה עבורי, וגם בארץ הופענו במשכנות שנינים, חוויה מאוד טובה. עברתי שם הרבה דברים בתוכנית הזאת. איך הגעת לנושא הזה של מוזיקה דרום אמריקאית, טנגו וכו'? כעיקרון אני כנר קלאסי, מי שפה עבר מהקרובטיק, לא, זה אולי, יכול להיות שיש איזה קשר רוחני, משהו. אבל כעיקרון אני ניגנתי, ואז התבקשתי ללמוד את הקטעים לטובת הופעה, כי אני עובד עם אורלי מרקוביץ' המרגנית. מתי היא ביקשה ממך? היא ביקשה ממני לפני כחצי שנה. זהו, אני רוצה לדעת את הזמן ש...
אני פה בעצם בגלל זה. אני יודע, אבל אז כאילו, לא מתיישב לי, כלומר, יש פה דיסוננס, אתה יודע, אנחנו מדברים בשפה המוזיקלית, אגב, אני מנגן גיטרה ופסנתר. כן, סיפרת לי, כן, נשמח לשמוע. וגם לימדתי פה, למדתי ולימדתי פה בקונסרבטוריון קרמי בחולון. כן. בזמנו. כן. ושוב, לראות את הבחור הצעיר הזה, אני אומר כאילו, מנגן את הטנגו, ואני מכיר את הנושא, אני גם אוהב את הנושא של הטנגו, אני גם מבין את התרבות הזאת, וגם נחשפתי לרקדנים פה בארץ, בחוגים של טנגו. כמה יש לנו? 2:30, אנחנו נהיה בזמן. אז תכין את הקטע שלו לקראת הסיום, כן? תשים לקראת הסוף. לקראת הסוף. לא, שמתי לך בקישור, יש לך שם קטע אחד, כן. אוקיי. שתי דקות אחרונות כן, של הקטע, לא, משנה, לא מההתחלה. לא חשוב, אנחנו הרבה. מדברים עם הטכנאי שמעבר לזכוכית. כן. אז באמת, איך ספגת את זה? האמת היא שהתאהבתי במוזיקה הזאת, אני רוצה לנגן אותה באמת, כמו שאמרת, כל היום. ממש, זה מוזיקה יפהפיה, יש שם שירים, שירי אהבה, המון שירי אהבה, ומילונגות למיניהם, וכל מיני דברים שממש יופי של מוזיקה, אני חושב שזה באמת אבן מי שלא ראה ומי שלא שמע את המופע, וגל אקשטיין מנגן, בלתי נתפס, איך אתה התחברת לזה, ואיך אתה חי את זה ומנגן את זה, נהדר, נהדר. תודה רבה לך, תודה רבה. אז מה תעשה כשתהיה גדול? במילה אחת, אנחנו כבר בסיום התוכנית שלנו. אני מרגיש כבר גדול, אבל אני רוצה להגיע... יש לך עוד הרבה זמן לגדול. איזה כיף לשמוע. כן. אני רוצה באמת להגיע כמה שיותר רחוק עם המוזיקה, אני מרגיש שזה חלק מהותי מה... אני אומר לך, לא צופה, אלא יודע שאתה תגיע. אמן, אמן, אמן. יודע, בוודאות. איזה כיף. אז כן, זה הזמן, איך אומרים, אתה יכול לשים ברקע את הדותן, שים ברקע ככה את התוכנית, את הקטע שלו, וזה הזמן לקראת סיום השעה שלנו, להודות לאורחים שלי באולפן, דינה זייפר, ציירת ופסלת, ורדה ברגר, ציירת, אמרתי שעד סוף התוכנית אני אלמד נכון את השם, ואדוארד מטס, צייר, והאורחת הטלפונית שהייתה כאן איתנו, מיכל גור, וכמובן הצייר שבחבורה, כנר המכונן גל אקשטיין. תודה רבה. ולכם מאזינים יקרים, ואיפה טכנאי שלנו? קודם כל בלעדיו לא היינו שומעים אתכם, אז טכנאי השידור שלנו דותן ביבי, ולכם מאזינים יקרים שהייתם איתנו הבוקר, ומזמין אתכם להיות איתי ואורחיי בכל 59 בבוקר עד 12 בצהריים, שיהיה לכם אחלה סוף שבוע, אני חיים רוטר איתכם ובשבילכם מכל הלב. בואו נשמע את קונצ'רטו לכינור של צ'ייקובסקי, שהסולן כמובן הוא גל אקשטיין. מאהבה 6FM, מהמכון האקדמי טכנולוגי בחולון. הרשת החינוכית של כל ישראל.